טייק 1? טייק 1. 2? 3. עמית הגבר. זה עכשיו בשבילך. לא, בעצם עזוב, פרגנתי לך מספיק. אני מפרגן פה לכל הטיול הזה. זה מתחיל מזה שאתה בשדה, מכניס אותנו לשדה ללמוד של גלישה כבר כמו שצריך בשדה. סיימנו, לא טוב. כן. אתה תחתוך אחרי זה? אוקיי. הוא חותך, סופי, אפשר בצרפתית גם. יהיה גם בצרפתית. אז יאללה, נחזור למתכונת הרגילה. נחתנו פה בפירו, כולנו, שש בבוקר, אחרי לילה, אחרי 48 שעות טיסה, כן? לא? יומיים כזה של מעבר, באנו לפה, שש וחצי, רבע בבוקר, כולם מסתכלים על הים, לא מבינים מה זה, איזה תמונה, איזה פיקצ'ר. עולים על החליפה, אני אישית, חליפה חדשה, דנדשה, שקניתי ממך דרך אגב, רק לחליפה. נכנס למים, עולה על גל אחרי 25 שנה שלא גלשתי, פאקית 25 שנה, זרקת אותי אחורה והיום אני כאילו חבל על הזמן. אתם תראו את זה בצילומים, כנראה שערוץ 2 מחכים לנו שם בשדה. המלון, חבל על הזמן, החדרים, נוף, ניקיון, מנקים, מסדרים, אוכל, כל הזמן, ובזכותך עמית, יש לנו ארוחת בוקר מאוחרת, כל המלון מסיים ארוחת בוקר ב-9, אנחנו יוצאים מהגלישה 9:30, 10:30, ועדיין אוכלים. כבוד. ערב, סם, עשינו מסגר מטבח, בשבילך המטבח נפתח. אצל כולם סירה 4 שעות, אצלנו 5:15. רצים לקחת אותנו, לא סופים? איפה שאנחנו חותים עם הגל, לוקחים, כאילו זה לא מובן מאליו. תופסים גל, במקום לחתור, מרימים את היד, הסירה מגיעה, לוקחת אותנו. ואתם אנשים, איזה שירות, יורדים למטה, הגלשן כבד, יורד מישהו, לוקח את הגלשן. מה עשה זה כאילו? מה? והחביתות פה, הביצים שלהם, חבל על הזמן דרך אגב. ויש לנו פה מלא אנשים מוזרים. מלא אנשים מוזרים, מלא. מכל הזה, יש חבר'ה כאלה וחבר'ה כאלה. הוא לא נציין שמות ורעמות וזה, אבל כאילו, אחלה טיול. אחלה של טיול. יפה.